היי, מה קורה? לי קוראים איתי, ואלה השכונות הראשונות של ירושלים. בסיור הזה אנחנו הולכים ללכת דרך השכונות הכי יפות בירושלים, אם זה שכונת משכנות שאננים, ימין משה. נלך דרך גן בלומפילד ונענה על השאלה, מי היה הורדוס? בהמשך, נראה מי פוצץ את הקינג דיוויד, ונסיים את הסיור עם איזה דרינק נחמד ככה במתחם התחנה. אז יאללה, אני מזמין אתכם להצטרף אליי, רכשו את הסיור פה ותצטרפו לסיור בקצב שלכם, בזמן שלכם ובכיף שלכם. אני כבר מחכה לכם בתחנה הראשונה. יאללה, בואו איתי.